אחרי 172 יום שבנותיהן בשבי, הן קראו אתמול את עדותה המצמררת של עמית סוסנה על התקיפות המיניות שעברה כשהייתה בשבי. עד עכשיו בעצם לא הייתה עדות שהיא כל כך קשה, כל כך משמעותית אבל ואמיצה. באמת, עמית היא אחת הנשים האמיצות והחזקות שאני מכירה. עדותה של עמית היא הפעם הראשונה שבה חטופה שחזרה מהשבי מספרת באומץ על ההתעללות שעברה. אני מאוד מאוד מקווה שזה יעורר, אני מאוד מקווה שזה יפעיל לחץ על מי שצריך כדי להבין שכל יום שהחטופות והחטופים עדיין שם, מעמיד אותם בסכנה. ביום ה-107 פורסם הסרטון של אחותי שהיא בחיים. הגיליוטינה הזאת של הותר לפרסום היא מסתובבת עלינו, ואני מתה מפחד שהיא תנחת גם אצלנו. שימון, דודה של עמית בוסקילה שנמצאת בשבי, כבר היא בתקווה. מה שעמית סוסנה סיפרה בעדות, כבר דובר על זה לפני חודשיים בעדות של האום. אבל לצערי, ראינו ששום דבר לא נעשה. גם לפני חודשיים וגם לפני 6 חודשים וגם לפני 4 חודשים וגם לפני יומיים, אנשים צריכים לחזור הביתה ודחוף ומהר. כלום לא קורה. היינו נחמדים, לא הלך. דיברנו יפה בפגישות עם חברי הקבינט, לא הלך. דיברנו בזה, לא הלך. מה צריך לעשות עוד? מה? מה? שרפנו את המדינה כבר, הרדנו את המדינה, אבל כלום לא קורה, כלום לא קורה. כלום לא קורה. ופה גם אני מאשים את העולם. העולם פשוט שותק. אני יודעת שאחותי שם, זה לא נעשה יותר טוב. ואני מקווה שזה מקדם, אני מקווה שזה עושה משהו. כל יום שלהם שם יכול לקרות להם עוד דבר שהוא עוד יותר נורא ועוד יותר נורא. העדות האחרונה שקיבלה המשפחה על רומי הייתה בעסקת החטופים הקודמת, והחשש לגורלה ולמה שהיא עוברת לא מרפא. כל שבוע מחדש אני אומרת, טוב, זה שבוע הבא. אני ממש מאמינה בזה, ממש מאמינה. אני פשוט מקווה שזה יתגשם כבר. הגיע הזמן, אני לא יכולה אפילו לדמיין מה היא עוברת לעצמה כל כך הרבה זמן. אני פשוט ממש צריכה אותה כאן.